פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויחי שנת תשע"ו היא הפרשה המסיימת את חומש בראשית. ספר בראשית נקרא בלשון הגמרא במסכת עבודה זרה בשם ספר הישר. הפרשה הזאת עוסקת בהסתלקותו של יעקב אבינו, כמו שנאמר בתחילת הפרשה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. ידוע לכולם מה שכתוב ברבינו בחיי, מה שמופיע בבעל הטורים, בבעלי התוספות, שהמילה ויחי בגימטריה 34, לומר ששנותיו היפות של יעקב אבינו היו במניין 34 שנים. 17 שנה מהרגע שנולד יוסף ועד מתי שהוא ירד למצרים, ו-17 שנה ממתי שיעקב הגיע למצרים ועד שהוא נפטר. שואל בעל הטורים, ולמה התורה צריכה לכתוב לנו ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? הרי כל אחד שקורא את הפסוק משבוע שעבר, שם כתוב שיעקב אבינו אמר לפרעה שימי חייו זה 130 שנה, אם אתה מחשב 130 שנה, וכאן כתוב בתורה שהוא נפטר בגיל 147, כל אחד יודע שאתה מפחית מ-147, אתה מפחית 130, הגעת לחשבון של 17 שנה, אז למה התורה צריכה לכתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? אם כתוב ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה, אתה מבין לבד שמספר שנות חייו היה 17 במצרים. אומר בעל הטורים, 17 שנה כנגד 17 שנה שגידל הוא ליוסף. 17 שנה זה היה מניין השנים שיעקב גידל את יוסף. קלקלו יוסף 17 שנה. יוסף חלקל את אבא שלו 17 שנה. לכן הדגש 17 כנגד 17. בשעה שיוסף ירד למצרים, נמכר למצרים, היה בן 17 שנה. דהיינו אבא שלו פרנס אותו 17 שנה. עכשיו השיב לו יוסף 17 שנים של פרנסה. ויקרבו ימי ישראל למות. ויקרא לבנו ליוסף ואומר לו, הוא קורא לבן שלו ליוסף ואומר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת יריחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. הוא מבקש בקשה מהבן שלו שלא יקבור אותו במצרים. למה? אומר כאן רש"י, סופה להיות עפרה קינים. הוא ידע שעם ישראל יהיה במצרים, הקדוש ברוך הוא יכה אותה בקינים. דבר שני, שאין מתי חוצה לארץ חיים אלא בצער גלגול מחילות. בתחיית המתים, כדי להחיות בתחיית המתים יצטרכו לעבור גלגולי מחילות. דבר שלישי, ושלא יעשוני המצרים עבודה זרה. הרי ברגע שהגיע לשם יעקב אבינו פסק הרעב, אז יש חשש שיהפכו אותו לעבודה זרה. לכן הוא ביקש שלא יקברו אותו במצרים. ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך, ויאמר יישבע לי וישבע לו וישתחו ישראל על ראש המיטה. אלה הדברים שהתורה עוסקת בפטירתו ובהכנות להסתלקותו של יעקב אבינו. בהמשך הפרשה עוסקת התורה בפטירתו ממש. יעקב אבינו מסתלק לבית עולמו לאחר שהוא מברך את הילדים שלו. אומרת התורה, ויכל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו. לפני שנתקדם אל הנושא, הייתי רוצה לעמוד על שאלה מאוד מעניינת, שנגיע אליה בעזרת השם בסוף השיעור. הרמב"ן בתחילת פרשת שבוע הבא, פרשת שמות, עומד הרמב"ן
על צורת הספר הזה שנקרא ספר שמות. הרמב"ן כדרכו בקודש בכל חומש וחומש הוא מסביר מה יש בחומש הזה. זה הדרך של הרמב"ן להסביר את המבנה של החומש. חומש בראשית, המבנה מאוד ברור. מתחילים בבריאת העולם. פרשת נוח זה דילוג על פני 1656 שנים. אתה מגיע למבול, ומן המבול הגעת ללך לך. שנת 2000 פלוס לבריאת העולם. אברהם נולד 1948, תוסיף 75 שנה כשאברהם אבינו עזב את ארץ ישראל, ואברהם בן 5 ו-70 שנה, הגעת לשנת 2023 לבריאת העולם. מכאן ואילך 2.5 פרשיות אברהם אבינו, פרשה וחצי יצחק אבינו, 6 פרשיות יעקב אבינו. יש סדר מסוים, 10 פרשות התורה עוסקת באבות הקדושים. חומש שמות הוא בנוי בירידה למצרים, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. אחרי זה מתחיל בשיעבוד מצרים, פרשת וארא תחילת מכות מצרים, פרשת בו עוד 3 מכות ויציאת מצרים, כולל המצוות שנצטוו שם בפסח מצרים, פרשת בשלח יציאת מצרים וקריאת ים סוף, ומשם ואילך פרשת יתרו ומשפטים קבלת התורה. לאחר מכן עוסקת התורה בעוד 5 פרשות שעוסקות בענייני המשכן. תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי. שואל הרמב"ן, מה זה הסדר, מה המבנה הזה שבנוי חומש שמות? אם אתה מדבר שהחומש הזה עוסק בענייני גלות מצרים, אז ביציאת מצרים, פרשת בשלח, החומש הזה היה צריך להסתיים. אם אתה רוצה לצרף אליו גם את ענייני קבלת התורה, אז תצרף גם את קבלת התורה, פרשת יתרו משפטים. מה 5 פרשיות שעוסקות בענייני המשכן? קח את 5 הפרשיות האלה, שים אותם בויקרא. יש לך בניית המשכן וקורבנות, כי במשכן אתה מקריב קורבנות. איזה מין מבנה יש לחומש הזה, חומש שמות, שהחומש הזה מתחיל בשיעבוד מצרים, יציאת מצרים, קבלת התורה, משכן. מה זה המבנה הזה? זה שאלת הרמב"ן בגדול. אני לא נכנס לפרטים, יש המון פרטים בדברים של הרמב"ן. השאלה הנוספת שכל אחד שואל את עצמו, ידוע מה שרש"י כותב בתחילת פרשת משפטים, ממרה של חז"ל. איפה שהתורה כותבת אלה, פסל את הראשונים. איפה שהתורה כותבת ואלה, מוסיף על הראשונים. אם התורה חושבת להתחיל חומש חדש וחומש שמות, אז איך היה צריך להיות כתוב? אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ואיך התורה כותבת? ואלה. פירוש הדבר שחומש שמות מוסיף על ראשון, הוא מוסיף על חומש בראשית. פירוש הדבר שחומש בראשית, אנחנו אמנם נגיד חזק חזק ונתחזק, אבל החומש הזה לא נגמר, אלא הוו הזה שנאמר ואלה שמות בני ישראל מחבר אותנו אל החומש הקודם. אז מה זה המבנה הזה של חומש בראשית ושמות? אומר הרמב"ן, תדע לך שאומנם עם ישראל ירד לשיעבוד מצרים בפרשת ויגש, מספר האנשים שירדו למצרים ב-70 נפש, כמו שכתוב בפרשת עקב, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, אבל דע לך שהיציאה מהגלות זה לא בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף, גם לא בשעה שקיבלו את התורה, שהרי תכלית כל יציאת מצרים היה תעבדון את האלוקים על ההר הזה. התכלית, אומר הרמב"ן, להחזיר את עם ישראל למצב שהיה בזמן האבות הקדושים. מה היה בזמן האבות הקדושים? אומר הרמב"ן, היה ענן על האוהל, היה ברכה בעיסה, והיה נר דלוק מערב שבת לערב שבת. הכוחות האלה שהיה בזמן האבות הקדושים באים לידי ביטוי במשכן. ובשעה שחזר המשכן וחזר המצב שהיה בימי האבות הקדושים, חזרנו לסוד השראת השכינה כמו שהיה בימי האבות הקדושים, אז נחשבו ישראל גאולים. כך כותב הרמב"ן, דברים ידועים ומפורסמים. בתוך הדברים של הרמב"ן הוא
כותב משפט אחד. ספר בראשית הוא ספרן של אבות, ספר שמות הוא ספרן של בנים. זה החלוקה שעושה הרמב"ן בין בראשית לשמות. ספר בראשית הוא ספרן של אבות, אמרנו 10 פרשות עוסקים באברהם, יצחק ויעקב. פרשת שבוע הבא, פרשת שמות, נאמר ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי, יהודה וכולי. שבטיקה. החומש הזה נקרא ספרן של בנים. אם אלה הדברים, לכאורה הפסוק שהיה אמור לסיים את החומש הזה, היה צריך לסיים אותו בפטירתו של יעקב אבינו. ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו, והיו ימיו 147 שנים. אתה יכול להוסיף שליוו אותו כל הילדים שלו לקבורה בארץ ישראל, ובזה תם ונשלם לכל בורא עולם. התורה לא מסיימת בפטירתו של יעקב אבינו. התורה בחרה לסיים בפסוק אחד, בפטירתו של יוסף הצדיק. וימת יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, ויישם בארון במצרים. שואל הספר ממעמקים, תימה, מפני מה עוסקת התורה בפטירתו של בן? אתה מדבר על שבט, למה התורה מתעסקת בשבט הזה? הרי זה לא ספרן של בנים, זה ספרן של אבות. פרשת שבוע הבא כתוב, וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, שם תכתוב, וימת יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, ויישם בארון במצרים. מה זה קשור כאן לחומש הזה? החומש הזה נקרא ספרם של אבות, זה לא ספרם של בנים. מה עושה כאן, מה התורה מתעסקת בפטירתו של יוסף הצדיק? זוהי השאלה. שאלה מספר 2 על הקו הזה, מצאנו בפרשה שיעקב אבינו מברך את מנשה ואת אפרים, ולא רק שהוא מברך את מנשה ואת אפרים, הוא מרומם את מנשה ואת אפרים לדרגת שבט. הוא לוקח את מנשה ואת אפרים ואומר שמנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. הוא מרמם את שניהם לדרגה של שבט, הופך אותם במניין 12 השבטים. השאלה שנשאלת היא, מה הם זכו? מה השניים האלה זכו שרוממו אותם לדרגת שבט? מה שלא זכה אף אחד מהנכדים, לא של ראובן ולא של שמעון ולא של לוי, אף אחד לא זכה מהנכדים להתרומם לדרגת שבט בעם ישראל. אלה שתי השאלות שבעזרת השם נגיע אליהם בהמשך השיעור לקראת סופו. כדי לבאר את הדברים, בואו ניכנס בסייעתא דשמיא אל הפרשה עצמה. יעקב אבינו מבקש מהבן שלו שיביא אותו לקבורה בארץ ישראל, ומיד אחרי זה ויוגד ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו אמו, את מנשה ואת אפרים. ויוגד ליעקב ויומר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. ויומר יעקב אל יוסף, כל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען, ויברך אותי. ויומר אליי, הנני מפרך והרבתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. ואתה, שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים עלי הם, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. אבל, אומר לו יעקב, אם יוולדו לך בעזרת השם עוד ילדים, ומולדתך אשר הולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יקרו בנחלתם. אם יוולדו לך ילדים נוספים, הם ייכנסו בשבטים של מנשה ואפרים, הם לא מקבלים מעמד חדש. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, בדרך, בעוד קרבת ארץ לבוא אפרתה, ואגבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. אלה הפסוקים שנעסוק בהם היום, הקראנו אותם לצורך הבנת הדברים שאנחנו עומדים לעסוק בהם.
שאלה נפלאה ביותר. שואל האור החיים הקדוש בפרשת השבוע, הוא אומר, אני לא מבין, מה נכנס כאן הפסוק הזה, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. הפסוק הזה אין מקומו כאן, לאחר שהוא רומם את מנשה ואת אפרים לדרגת שבט. אם אתה רוצה לדעת את מקומו של הפסוק הזה, הפסוק הזה צריך להיות אחרי הבקשה של יעקב אבינו, שהוא מבקש מהבן שלו להביא אותו לקבורה במצרים, ועשית עמדי חסד ואמת, אל תקברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים וכפרתני בקבורתם, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, בעוד כבת ארץ לבוא אפרתה, ואגברה שם בדרך אפרתי בית לחם. מה הפסוק הזה אומר? אומר רש"י, אמר לו יעקב אבינו, אני יודע שיש בלבך עליי, אני יודע שיש לך משהו בלב נגדי, למה? אני אומר לך להביא אותה לקבורה, להביא אותי לקבורה בארץ ישראל, במערת המכפלה, אז למה את אמא שלך שמתי באמצע הדרך? ויודע אני, אומר רש"י, שיש בלבך עליי, אבל דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם, שתהיה לעזרה לבניה. מתי? כשיגלה אותם נבוזרדן, יהיו עוברים דרך שם, תצא רחל על קברה, תבכה ותבקש עליהם רחמים, שנאמר קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, והקדוש ברוך הוא משיבה, ישכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אם ככה נשאלת השאלה, שואל האור החיים הקדוש, אחרי שיעקב מבקש ממנו להביא אותו לקבורה בארץ ישראל, יכול יוסף לשאול אותו, אבא, אני לא מבין, את אמא שמת באמצע הדרך, וממני אתה מבקש שאני אקח אותך לקבורה, איזה מין היגיון זה? כאן בא יעקב ואומר לו, תדע לך, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, אתה יודע למה? למה קברתי אותה שמה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לי. שואל האור החיים הקדוש, כשהוא מצווה אותו להביא אותו לקבורה בארץ ישראל, הוא לא אומר את מילה. איפה הוא אומר? אחרי שהוא אומר לו ששני הבנים שלך, מנשה ואפרים, קיבלו מעמד של ראובן ושמעון, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, שואל האור החיים הקדוש, מה זה נכנס פה? המקום של הפסוק הזה, אין כאן מקומו? שאלה נפלאה ביותר. שאלה נוספת שואל האור החיים הקדוש, מה זה מתה עליי רחל? מתה רחל? היא מתה עליו, למה הוא לקח אותה על הגב? מה זה מתה עליי רחל? היה לומר, מתה רחל? מה זה עליי? שאלה נוספת ששואל האור החיים הקדוש. שתי שאלות נפלאות של האור החיים הקדוש בפרשת השבוע, ועליהם אנחנו בעזרת השם נבנה את השיעור של הפרשה הזו שקשורה למנשה ואפרים. בספר חזקוני הוא מביא שלוש סיבות מדוע בחר יעקב אבינו לרומם את מנשה ואת אפרים לדרגת שבט. תשובה ראשונה, אומר אור החיים הקדוש, לפי שחלקל אותו ברעב, היות ויוסף הצדיק פרנס את אבא שלו 17 שנה, הוא רצה לשלם לו, הוא רצה להשיב לו טובה. איזה טובה? לתת לו 100,000 דולר, זה לא טובה. למה לא טובה? כי יוסף לא צריך את הכסף. חסר לו כסף? כל הכסף של העולם הגיע למצרים, הוא שר האוצר, חסר כסף? הוא לא צריך כסף. מה אתה יכול לתת לו, איזה מתנה? המתנה הכי גדולה שיכול להיות, לקחת את הבנים שלו ולרומם אותם לדרגת שבט. עוד יש לומר, לפי שהיה יוסף פטר רחם לרחל, יוסף הצדיק היה פטר רחם לרחל אמנו, ולכן היא הייתה ראשית ועיקר מחשבתו. הוא רצה לתת לו מתנה, למה? כיוון שיוסף הצדיק הוא הבן של רחל, ויות ורחל הייתה אשתו, כידוע לכולם, כתוב בפרשת ויגש שקראנו בשבת שעברה, שיהודה נעמד בפני יוסף ואומר, אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי. אומר שם הרמב"ן במקום, מה זה שתיים ילדה לי אשתי? שתי ילדים רק יש. יש 6 ילדים שנולדו מלאה, מה אתה אומר, אתם ידעתם כי שתיים ילדה לי אשתי? כותב הרמב"ן דובור פלא. אומר הרמב"ן, יעקב החזיק רק שרחל היא אשתו. למה? לפי שירד למצרים, ירד לחרן בשבילה, כדי להתחתן איתה. והיות ואת לאה הכניסו לו שלא מדעתו,
הוא לא החשיב אותה כאישה, אלא החשיב אותה כפילגש. כך כותב הרמב"ן בפרשת ויגש של שבוע שעבר. אם ככה אומר, אתם ידעתם כי שתיים ילדה לאשתי, מי אלה? הכוונה לשניים, יוסף ובנימין. אומר חזקוני, לכן הוא רצה לתת לו מתנה ליוסף, כי זה בעצם הנכדים, לא נכדים אחרים. הנכדים האחרים זה נכדים של פילגשים, כך אומר הרמב"ן. אומר חזקוני, הוא רצה לתת מתנה ליוסף, כי הוא הבן של רחל אמנו, שהתאך ראשית ועיקר מחשבתו. ג' אומר חזקוני, לכבודה של רחל נתכוון. למה? לתת לה שבט אחד יתר על הפילגשים. דבר נפלא. אומר חזקוני, יעקב חשב איך להוציא את רחל אמנו מהסטטוס שהיא שווה לפילגשים. ללאה יש שישה ילדים, לרחל שתיים, לבלהה שתיים וזלפה שתיים. אמר יעקב אבינו, רחל אמנו תהיה שווה לפילגשים, אז מה עושים? הוציא את יוסף החוצה והכניס במקומו את מנשה ואת אפרים. אם אתה מכניס את מנשה ואת אפרים, אז כמה ילדים יש? שלוש. פירוש הדבר שללאה אמנו יש שש, לרחל אמנו יש שלוש, ואז מילא היא כבר אחת יתרה על בלהה ועל זלפה. אלה הדברים שאומר חזקוני, דבר נפלא להסביר מה עשה כאן יעקב אבינו. אנחנו היינו רוצים ללכת להסביר עוד ביור אחד, אבל הביור הבא שנביא אותו, אני לא אומר אותו בעל פה, משום שהדברים מאוד מאוד מסוכנים. לומר אותם בעל פה, חס וחלילה, שלא נטעה בלשוננו ממה שכתוב בפסוק. הדברים שנאמר אותם עכשיו מילה במילה, מדברי המלבים בפרשת השבוע, סליחה, בפרשת וישלח, המלבים במעט מקומות, מביא המלבים ספרי מקובלים, כאן המלבים חרג מגדרו, זה לא רק כאן, בעוד כמה מקומות, חרג מגדרו ומביא ביאורים בשם ספרי קבלה. ככל הנראה זה הפשט שיכול הכי טוב להסתדר עם ההיגיון של מעשה ראובן, והסיבה שלקח יעקב אבינו את מנשה ואת אפרים ורומם אותם לדרגת שבטים. בוא נקרא את הפסוק בפנים, ועל פי זה נבין למה מתה עליי רחל קשור לעניין. אומר לנו הספר, אומר הספר מלבים, אני אקרא את הפסוק בפנים. ותמת רחל, פרשת וישלח, פרק למד ה', פסוק י"ט. ותיקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. וישא ישראל, וית אוהלו מהלה למגדל עדר. ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן, וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל, ויהיו בני יעקב 12. פסוק שכולם מנסים לבאר אותו, כולל גמרא במסכת שבת בדף נ"ה, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. אני מקריא דברי רש"י הקדוש כאן בפרשה, פרשת וישלח. אומר רש"י, וישכב מתוך שבלבל משכבו, מעלה עליו הכתוב כאילו שכבה. ולמה בלבל וחילל יצואב? כשמתה רחל נטל יעקב מיטתו, שהייתה נתונה תדיר באוהל רחל ולא בשאר אוהלים, ונתנה באוהל בלהה. בא ראובן וטבע אלבון אמו, אמר, אם אחות אמי הייתה צרתה צרה לאמי, שפחת אחות אמי תהיה צרה לאמי, לכך בלבל. אמר ראובן, לא יכול להיות שמי לרחל הייתה צרה לאמא שלי, שאבא שלי קבע את מקום מגוריו אצל רחל, בסדר? רחל אמנו, בשביל זה הוא בא לחרן, מובן. אבל שאחרי שהיא נפטרה, לקח יעקב את מיטתו ושם באוהל בלהה, לא יכול להיות ששפחתה של רחל אמנו תהיה עדיפה על אמא שלי שהיא גבירה.
היות והוא טבע אלבון אמו, מה הוא עשה? לקח את מיטתו של יעקב אבינו ושם את המיטה שלו באוהליה. לזה קוראים קוראת התורה וישכב את בלהה פילגש אביו. ועל זה אומרים חז"ל, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. אומר רש"י במקום, וישמע ישראל והיו בני יעקב 12. אומר רש"י, ללמדנו בה שכולם שווים וכולם צדיקים, שלא חטא ראובן. באה התורה ואומרת לך, מה שכתוב כאן וישכב זה לא עסק שלך. התורה מעידה כולם צדיקים, אז אם כולם צדיקים אז למה אתה כותב וישכב? ממילא אומרת התורה, שתבין שהדברים לא כפשוטה. צריך להבין מה קרה כאן, מה היה כאן ומה קרה כתוצאה מהמעשה הזה. אני מקריא ברשותכם מלבים מילה במילה, כי הוא מעתיק כאן דברי קבלה. אני מקריא את הדברים שלו בפנים. אומר המלבים, והיו בני יעקב 12. הוא פותח מה שאמרו חז"ל, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה, ואומר, והיו בני יעקב 12, שהוא פסקה באמצע פסוק, שנראה שלא חטא ראובן, כי היו כולם צדיקים ושווים בצדקתם. והמקובלים ביארו שמנשה ואפרים היו ראויים לצאת מיעקב בלילה ההוא שבלבל ראובן יצועי אביו. אם ראובן לא היה לוקח את מיטתו של יעקב לאוהל לאה, בלילה הזה היו יורדים לעולם שתי נשמות. איזה נשמות? מנשה ואפרים. ממי? מיעקב ובלהה. הלך ראובן, לקח את מיטתו של יעקב ושם את זה באוהל לאה. מה קרה? הוא ביטל את בואם לעולם של מנשה ואפרים, ועל ידי הבלבול הנ"ל לא נולדו, וזה נחשב לראובן כאילו שכב עם בלהה. ראובן בהסטת המיטה ממקום למקום גרם לכך ששתי הנשמות האלה של מנשה ואפרים לא ירדו לעולם. כך כתב הארי וכך כתב בספר כנפי יונה. אומר המלבים, הוא ביאור הדברים שהחזיק יעקב את מנשה ואפרים כבניו, שאמר יעקב אבינו ליוסף, מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. מה זה יהיו לי? יהיו לי כי הם שלי. למה? לפי ששני האנשים האלה היו ראויים להיוולד ממני, הם היו אמורים להיות ילדים שלי. כי בעת שאמר השם ליעקב בפרשת וישלח, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, ויאמר לו אלוקים, אני כל שדי פרה ורבה, גוי וקהל גויים יהיה ממכה. מה זה גוי וקהל גויים? אומר כאן רש"י ואומר את זה גם בפרשת השבוע שלנו, בשעה שהוא אמר לו גוי וקהל גויים, רחל אמנו כבר הייתה מעוברת בבנימין. אז מה זה קהל גויים? יהיה לך עוד שתי ילדים, קהל גויים. דהיינו, אמר לו שיוולדו ממנו עוד שניים, פרה ורבה, והייתה רחל מעוברת בבנימין. והשם הבטיח לו שיוליד עוד בנים, וחשב יעקב שרחל תלד עוד שתי בנים. הוא חשב היא תלד את בנימין, ואחרי זה בעזרת השם היא תלד תאומים. מי זה יהיה? מנשה ואפרים. וכאשר ראה שמתה רחל, הבין שגמרנו, היא כבר לא תלד. אז איפה הוא שם את מיטתו? באוהל בלהה. למה אצל בלהה? בגלל שרחל אמנו הביאה את בלהה ליעקב ואמרה, קח את בלהה, את שפחתי, ויבנה גם אנוכי ממנה. הלך יעקב אבינו ושם את מיטתו באוהל בלהה. מה המטרה? כדי שמבלהה ייוולדו שני הילדים האלה ויחשבו כילדיה של רחל. אז כמו שדן ונפתלי, כרגע שילדו אותם, ילדה אותם בלהה, זה נחשב לרחל אמנו, כי היא קרא לו בן אחד דן ולבן השני נפתלי. אמר יעקב אבינו, אם ייוולדו מבלהה שני הילדים, זה יחשב לי ולרחל אמנו. וראובן שידע מנבואה זו, ראובן ידע שעתיד יעקב אבינו להביא לעולם עוד שתי ילדים, רצה
שהבנים המובטחים יוולדו מלאה אמו, לא מהשפחה בלהה, אלא מהאימא שלו. הלך ובלבל יצואו, שהיה באוהל בלהה, כדי שישימיה באוהל לאה. וזאת תעלה הכתוב, כאילו שכב את פילגש אביו. במעשה הזה, שראובן מנע את בואם לעולם של מנשה ואפרים, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה מעשה בפועל. למה? כי זלזל בכבודה של בלהה ובכבוד אביו, וגרם שלא ייוולד הזרע שהיה אמור לצאת ממנה, שאף שעשה זו לכבוד אמו, שרשי הרי כותב אלבון אמו טבע, הוא אמר מה? בשלמה רחל אמנו הייתה צרה לאמי, אבל שפחת אחותי תהיה צרה לאמי, העיס פנים נגד אביו ונגד אשתו. העיס פנים כנגד אבא שלו יעקב וכנגד בלהה. עכשיו הולך המלבים על פי זה ומסביר את הפסוקים. וזה שנאמר, שאחר שמתה רחל נסע יעקב משם ויתור לו מהלה למגדל עדר, רצה לומר ששם נטע אוהלו סמוך לאוהל בלהה, כדי שיקרא הבן הנולד השם רחל, והיא בשכון ישראל בארץ ההיא, מה ששכן על אופן זה אוהלו סמוך לאוהל בלהה, הלך ראובן בעת ששכב את בלהה פילגש, ומי שכב? אביו. דהיינו בעת ששכב אביו את בלהה פילגשו, הלך ראובן שם ובלבל יצואו. והייתה טענתו שבלהה היא פילגש, וראו יותר שיתה אוהלו באוהל אמו שאשתו ולא פילגשו. ועל כן לא נולדו שני הבנים שהיו ראויים לצאת מיעקב. יעקב לא זכה על ידי המעשה הזה להביא לעולם את מנשה ואת אפרים. וישמע ישראל, אומר המלבים, הוא ישב והתבונן, מה מונח כאן? ישב יעקב והבין מה גרם ראובן על ידי זה, והיו בני יעקב 12, שלולי שבלבל ראובן יצואו, היו לו 14 ילדים, כפי הבטחת הקדוש ברוך הוא. אם הוא לא היה עושה את המעשה, יעקב אבינו היה לו 14 ילדים, לא 12. ובזה נבין, למה נטלה הבכורה ממנו, הוא נתנה ליוסף. עכשיו תבין, אומר המלבים, למה לקח יעקב אבינו את הבכורה מראובן ונתן אותה ליוסף, פסוק בספר דברי הימים. ובחללו יצואי אביו ניתנה בכורתו לבני יוסף, ולא להתייחס לבכורה. אומר המלבים שלא היה זה דרך עונש, שלא תחשוב שכאן בא יעקב להעניש את ראובן, לא, אלא היות והוא גרם שלא יוולדו מנשה ואפרים וחסרים מיעקב, היה מוכרח יעקב אבינו לקחת את מנשה ואת אפרים מיוסף ולשים אותם בשבטים, ובזה קיים את דבר השם שאמר לו פרי ורבי. הקדוש ברוך הוא אמר לו שיהיו לו שני ילדים, אין לו? אומר ראובן גרם לזה, עכשיו אני לוקח מיוסף ומכניס אותם לשבטים. והיינו ששני השבטים הנולדים מיוסף יהיו כבניו, ובהכרח לתת להם פי שניים. למה? כי הם שניים, אז צריך לתת לכל אחד החלק שלו. ולקח פי שניים של ראובן, כי אם ראובן היה נשאר בכור, היה מקבל חלק של הבכורה. אומר, אתה לא תקבל בכורה, אתה תקבל חלק כיחיד. למי תעבור הבכורה? ליוסף. אז מנשה יקבל את החלק של יוסף, ואפרים יקבל את החלק של הבכורה שלך. הוא אומר, זה לא כדי להעניש אותו, אלא מה הייתה המטרה? המטרה היא אחת ויחידה. המטרה שלו יפסידו שאר השבטים שלא חתו. אומר, המלבים, היית משאיר את ראובן, והוא היה מקבל כבחור שני חלקים, ומוסיף את מנשה ואת אפרים, יוצא שכל השבטים יפסיקו חלק אחד. ובזה יובן, אומר המלבים, מה שנאמר בפרשת השבוע שלנו, מה שאמר יעקב ליוסף, כל שדי, נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי, ויאמר אליי, הנני מפרך וירביתיך, ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, לי הם? רצה לומר שבהכרח כיוון על מנשה ואפרים, זה מגיע לי. אומר המלבים, עכשיו תבין טוב מאוד. אומר יעקב אבינו ליוסף, דע לך, שאני נותן לשני הבנים שלך מעמד של בנים, של שבטים, אתה יודע למה? ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל,
כיוון שרחל אמנו נפטרה, אז היא כבר לא ילדה את מנשה ואת אפרים, כי אם היא הייתה נשארת חיה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לי פרה ורבה, הייתי זוכר לעוד שני ילדים. הוא אמר לי, גוי הוא קהל גויים, גוי זה בנימין, הוא קהל גויים, זה עוד שני ילדים. אז אם היא הייתה חיה, היא הייתה יולדת עוד שניים. ואז מה היה המעמד שלה? שלאה ילדה שש, רחל אמנו ילדה ארבע, והשפחות ילדו שתיים. אז היא הייתה מתרוממת את דרגת ביניים בין לאה לבין השפחות. מה הוא עשה? בלבל את המיטה של אבא שלו, אז היא לא ילדה, בלהה לא ילדה, נשארה רחל במעמד של שפחה. אז מה הוא עשה עכשיו? לקח את הבנים של יוסף ואמר לו, הבנים האלה היו שלי, במקור היו אמורים להיוולד ממני, אני לוקח אותם ומכניס אותם למניין השבטים, אף על פי שלא נולדו ממני, אבל נולדו ממך, אתה הבן של רחל, אני מרומם אותם לדרגה מרוממת של שבטים, זה הפיצוי לרחל. מסיים המלבים ואומר, וזה כוונת הכתוב. כותב כאן המלבים דובר נוירו, תשימו לב, אומר המלבים, בשעה שיוסף הגיע אל האחים, האחים נגזרו עליו שהוא צריך למות. מה אמר להם ראובן? בוא נשליך אותו אל הבור הזה אשר במדבר. אומרת התורה שהמטרה שלו מה הייתה? להשיבו אל אביו. התורה מגלה שהמטרה של ראובן הייתה אמיתית, שהילד הזה יחזור לאבא. באותו יום הוא הלך חזרה לארץ ישראל, לאבא שלו. הגיעה התורנות שלו. הוא חוזר בחזרה, הוא מגיע אל הבור אשר במדבר, הוא לא מוצא את יוסף. מה הוא אומר? הילד איננו, ואני אנה אני בא. אומר המדרש, הילד איננו, ואני אנה אני בא ממעשה בלהה. שואל המלבים, הילד איננו, ואתה לא יודע מעשה בלהה? מה הקשר? מה הקשר? אומר המלבים פשוט מאוד, ידע ראובן שהסיכוי שלו לחפר על המעשה שהוא עשה, מה הוא עשה? היו אמורים להיוולד מנשה ואפרים, לא נולדו. איך הוא יחפר על זה? הוא יכול לחפר על זה רק בדרך אחת, אם מנשה ואפרים ירדו לעולם. איפה הם ירדו? מיוסף. אומר ראובן, הילד איננו, ואני אנה אני בא, לא יהיה לי תיקון על מה שעשיתי במעשה בלהה. למה? כי אם יוסף איננו, גם לא יוולדו מנשה ואפרים. אין מנשה ואפרים, אין לי תקנה. אם יהיה יוסף, ויוסף ילד את מנשה ואת אפרים, אז אמנם הוא לא יצא מיעקב כי בלבלתי את המיטה, אבל הוא יצא מיוסף. אבל אם גם יוסף איננו, אין תקנה. לכן הוא אומר, הילד איננו, ואני אנה אני בא, ממעשה בלהה. אף על פי הוא אומר, שהוא לא ידע את המעשה, מזל לחזיי, שעדי יוסף שיוליד שני הבנים האלה, יתוקן חטא מעשה בלהה, וזה לכן הוא דאג כל כך ליוסף. למה? אומר, רק דרכו תהיה ישועה שאני אצא מהאבון הזה. עד כאן דברי המלבים, דבר נפלא ביותר להבנת העניין הזה של מתה עליי רחל, מה הוא נכנס בכל הנושא. רבותיי, לאחר דברי המלבים הנפלאים, קודש קודשים במשנתו ותורתו של האר"י הקדוש, היינו רוצים ללכת לתשובתו של האור החיים, ומכאן לעוד תשובה אחת נפלאה. בא האור החיים הקדוש ואומר, מנשה ואפרים היו אמורים להיוולד אצל יעקב אבינו. למה לא יצא? משום שהתורה אומרת לנו, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. אם רחל אמנו הייתה חיה, היו נולדים מנשה ואפרים ממנה. אתה יודע למה היא נפטרה? אומר יעקב אבינו, מתה עליי. עליי, אומר האור החיים הקדוש, בסיבתי, אני אשם בזה שהיא נפטרה. למה אתה אשם? אומר האור החיים הקדוש, שתי סיבות. או בגלל שאמרתי, את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. והיות והטרפים היו אצל רחל, זאת הסיבה שלכן רחל אמנו נפטרה בידית בכניסה לארץ ישראל. או, אומר האור החיים הקדוש, לפי שאישה יעקב אבינו את קיום נדרו. אישה יעקב אבינו את קיום נדרו, למה? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום את בית אבי, מה יהיה התוצאה?
וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך, הגיע לארץ ישראל, שנתיים היה כאן, לא הביא שום מעשרות. קרא לו פרשת דינה, בא מלאך לריב איתו, בעשיו לקח לו את כל הרכוש, ולא רק זה, גם מתה אשתו. אומרים חז"ל בויקרא רבה פרשה ל"ז, שכל מי שנודר נדרים ולא פורע אותם, קובר את אשתו. מה הראיה? ואני בבואי מפדן מתה על הרחל, כך אומר המדרש. שלא תנסו את זה לנדור נדרים אם מישהו רוצה להיפטר מזה. אבל זה מה שכתוב כאן. אדם שלא מביא את הנדרים שלו, אומר חז"ל, מתה אשתו. אומר יעקבינו, מתה עליי רחל, בסיבתי. אומר המלבים, לכן כתוב, מתה עליי, עליי הכוונה בסיבתי, פירוש הדבר. או בגלל שאמרתי את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, או בגלל שלא שילמתי את הנדרים שלי. אם ככה, אומר אור החיים הקדוש, על פי זה תבין טוב מאוד, שלכן הוא לקח את הבנים של יוסף ורומם אותם לדרגת שבטים. למה? אומר אתה, שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, יהיו שלי, למה? ואני בבואי מפדן, מתה עליי בסיבתי. אם אני לא הייתי אומר לא יחיה, הייתי משלם את הנדר, הייתה נשארת בחיים. היא הייתה נשארת בחיים, היו נולדים מנשה ואפרים, היות והם לא נולדו, אז התוצאה היא שמה? אני לוקח את שתי הבנים האלה ומקרב אותם לדרגה של שבטים, ויהיו חלק מהשבטים. אלה הדברים שאומר האור החיים הקדוש. כן רבנו. אמא שלו. רבקה, עליי היו כולנה. עליי גילת חבני. כן. אז הוא אמר, עכשיו תהיה לך שרות משלושה דברים. מאמא? עשיו. עשיו ולבן. לבן ויוסף. יפה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה מדברך. טוב רבותיי, עד כאן הדברים, אור החיים הקדוש. אני רוצה ללכת עוד נדבך אחד לפני שנתחיל את השיעור, עוד רעיון אחד. רבותיי, בספר לב שלום של רב שלום שבדרון, הוא אומר דבר שככל הנראה נבואה ירדה לעולם, כדי לומר רעיון כזה. בהמשך הפרשה קורא יעקב אינו לכל הילדים שלו, הוא רוצה לברך אותם לפני שהוא מסתלק מן העולם. הוא קורא לראובן ומברך אותו. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר אז, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצוי עלה. אומר לו יעקב, בוא תראה, מעשה אחד שעשית, הפסדת כהונה, הפסדת מלכות, הפסדת בכורה. הכל הפסדת במעשה אחד. אתה בכור, מגיע לך להיות ראשון. אתה חוץ מזה יתר שאת, היית אמור לשאת ברכת כהנים, ויתר אז היית אמור להיות מלך. הפסדת את הכל. ומי גרם לך להפסיד את כל אלה, אומר רש"י? פחז כמי. הפחז והבעלה אשר מסרת, מהרת להראות כעסך, כמים האלה הממהרים לרוץ במנוסתם. אל תותר. אל תרבה ליטול כל היתרות הללו שהיו ראויות לך. ומה הפחז אשר פחזת? מה המהירות הזאת? כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. אומר שם רש"י, אותו שם שעלה על יצועי, והיא השכינה הקדושה. אתה חושב שאתה משנה מיטות? בבית שלי יש שכינה, אתה מנייד את המיטות, אתה חושב שאתה שכינה תלך איפה שאתה הולך? גילית על כך, ביזית את השכינה שהעברת את המיטה, שהיה דרכה להיות עולה על יצועי. יעקב אבינו, איפה שהוא יושן יש שכינה, זה פירוש הדבר, מיטתו של יעקב אבינו. אז חיללת יצועי עלה, לכן איבדת כהונה, איבדת מלכות, איבדת בכורה. רבותיי, מה עשה כאן ראובן? ראובן טבע אלבון אמו, לא? מה הוא עשה? הוא סתם כך תפס את המיטה, העביר אותה, אומר רש"י, הבאנו פרשת וישלח, מה הוא עשה? טבע עלבון אמו, אמר לא ייתכן שכך יבזו את אמא שלי. נכון, הוא פגע באבא שלו, נכון, הוא פגע בבלהה, אבל הוא לא סתם מעשה סתם בבזיזות. ראובן כאב לו כבודה של אמא. ראובן מלכתחילה אהב את אמא שלו אהבת נפש. מי הביא לאמא שלו דודאים? מי הביא? ראובן.
מי דאג? אומר, אמא שלי בצער, ילדה רק 4 ילדים. מה עושים? נביא לאמא שלי דודאים. תבע עלבון אמו, הוא אהב את אמו, אהבת נפש. לא ייתכן שכך יבזו. הולך ראובן, מעביר את מיטתו. תבע עלבון אמו ופגע בכבוד אביו. אומר רב שולם שבדרון בר, יעקב אבינו, ואומר ליוסף הצדיק, אתה יודע למה נותן לך בכורה? אתה יודע למה נותן לך שני ילדים שיכנסו במניין השבטים? התשובה היא, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. בעוד קבעת ארץ תבוא אפרתה, ויגבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם, זאת הסיבה שאני נותן לך בכורה ונותן שני ילדים שיכנסו למניין השבטים. למה? אומר רב שולם שבדרון רעיון נפלא. אותו עלבון אמו של ראובן היה גם בעלבון אמו של יוסף הצדיק. אותו עלבון אמו. אומר יעקב ליוסף, אני עוקב אחריך כבר 50 שנה, אני עוקב אחריך. ליתר דיוק 48 שנים. למה? כשהיית בגיל 8, אמא שלך נפטרה. 8 הוא היה. כשהוא נולד, אמר יעקב, אינו שלחני ואלך אל מקומי או לארצי. למעשה, הוא נשאר שם עוד כדי לעבוד, כדי לעשות צון. כמה זמן עוד נשאר? 6 שנים. כשהוא היה בן 6 שנים, יוצאים לדרך. כמה זמן היו בדרכים? 2. בכניסה לארץ ישראל הוא נפטר, אז בן כמה הוא היה? 8. חשבון פשוט. עומד יוסף, אומר קדיש על אמא שלו. קדיש, יש ילד בן 8. ילד קטן, אמא שלו מתה. תינוק יש בבית, נולד עכשיו, קוראים לו שם, קוראים לו בן עוני, בן ימין, יש לו שם. עומד הילד יוסף, אומר קדיש. ילד קטן. מה הוא מבין? אמא שלו קברו אותו שם, קברו, לא, הוא לא יודע, קברו אותו. אמא קברו אותה, הכל בית חשב, אולי כאן יפתחו, קידשו בית קברות. ברוך השם, הילד נהיה בר מצווה, היה בר מצווה. לפני שהולך להניח תפילין, הולך להתפלל בקברי אבות. כותל המערבי עוד לא היה, אז איפה הולכים? לחברון. שם קבור הסבא שלו, ושם קבור הסבא רבא שלו. הולכים להתפלל בקבר של הסבא. אמא שלו נמצאת שם, איפה אמא שלו? על הדרך. יוצא מחברון, אומר הרמב"ן, המהלך חצי יום הולך לקבר של אמא שלו, מתפלל. יכול לחזור לאבא שלו אחרי הבר מצווה, להגיד, אבא, אני יכול לשאול אותך שאלה? למה אמא תקועה באמצע הדרך? למה? לא יכולת להביא אותה לקבורה מערת המכפלה? סתם שמת אותה באמצע הדרך? לא אותו, שום דבר לא. לא בית קברות, לא בתוך בית לחם, בחוץ, מה זה? יוסף חוזר מהתפילה, לא אומר שום דבר, שום דבר לי. נשאר אצל אבא שלומי 13-17 עוד 4 שנים, לא אומר כלום. חולפים להם 22 שנה. מגיע יעקבנו למצרים, יוסף כבר בן 39. הוא מגיע לאבא שלו, ברוך השם, מארח את אבא שלו במצרים, בטח נפגשו 5 דקות, בארבע עיניים. לא יכול יוסף לשאול אותו, אבא, תרשה לשאול אותך שאלה, אתה יכול להסביר לי למה שמת את אמא על הכביש באמצע הדרך? לא שואל שום דבר. חולפים להם עוד 17 שנה. עומד קורא יעקב ליוסף, אומר, תשמע, אני הולך למות. אני מבקש לך בקשה, תביא אותי לקבורה במערת המכפלה. למה? הוא נסתני ממצרים, הוא כבר תני בקבורתם. עומד יעקב מול הבן שלו, מבקש בקשה, קח אותי לקבורה בארץ ישראל. מה יותר פשוט? שיוסף יגיד, אבא, אני אעשה כל מה שאתה אומר. רק עכשיו, איך אתה אומר, אנחנו 2-4 עיניים. אתה יכול להסביר לי? למה אתה צריך להיקבר במערת המכפלה, אמא שלי על אמצע הדרך? זו שאלה, שאלה מאוד פשוטה, תסביר לי. עומד יוסף ולא אומר שום דבר, לא מדבר שום דבר. אף על פי שיכל לשאול שאלות, לא שואל כלום. מגיע הרגע שהוא כבר הולך להסתלק מן העולם, ויוגד ליוסף מן האביך החולה, הוא קורא לו, ואומר לבן שלו, בני, שני הבנים שלך נכנסים למניין השבטים, הבכורה עוברת עכשיו מראובן אליך, אני נותן לך מתנה שהבנים שלך נכנסים לשבטים. אתה שואל אותי למה? ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. אני מחכה כבר 50 שנה לשאלה הזאת. אבא, תסביר לי למה קברת את אמא באמצע הדרך. 50 שנה זה היה, אתה לא שואל כלום. למה אתה לא שואל כלום? אותו חילול כבודה של אמא שהיה לראובן,
היה כאן באותו חילול כבודה של אמא אצל יוסף הצדיק? תגיד, למה אתה שם את לאה בתוך מרכב מערת המכפלה? למה לא אמא שלי במערת המכפלה? למה לא לקחת אותה מרחק של חצי יום? גם יכל לטבוע אלבון אמו. כמו שראובן טבע אלבון אמו, יכל גם יוסף לטבוע אלבון אמו. מה הוא עושה? אומר יוסף, אם אבא שלי עשה את זה, הוא יודע בדיוק למה הוא עשה את זה. אני לא שואל את אבא שלי שאלות. אני לא שואל שום שאלות. אם אבא שלי עשה, אני לא יודע למה. אבל אם הוא עשה, הוא יודע מה הוא עשה. אומר יעקב ליוסף, אותה סיבה שאת ראובן הידחתי, למה? כי הוא טבע אלבון אמו ולא היה אכפת לו כבוד אביו. התוצאה תהיה שאתה, היה אכפת לך כבוד אביך ולא שאלת על כבוד אמך. ידעת שאם אני עושה את זה, יש סיבה למה אני עושה את זה. לכן הוא אומר, שתי בניך הנולדים לך בארץ מצרים, מנשה ואפרים, כראובן ושמעון יהיו לי. אתה רוצה לדעת למה? התשובה פשוטה מאוד. התשובה היא בגלל שאני בבואי מפדן מתה עליי רחל, זאת הסיבה. אם ככה אומר רב שלום שבדרון, תבין פשט נוסף מה מונח כאן. בא אור החיים הקדוש ושואל שאלה עצומה, ועליה אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד בשיעור היום, נראה כמה נספיק בסייעתא דשמיא. הוא שואל שאלה, למה היה צריך להוציא את יוסף ממניין השבטים ולהכניס את מנשה ואת אפרים? מה אכפת לך? שיהיה 14 שבטים. 12 פלוס מנשה ואפרים, הרי גם כותב לנו המלבים, שאמר יעקב אבינו, היו צריכים להיות 14 ילדים. אז מה אכפת לך שיהיה 14 ילדים? למה צריך להוציא את יוסף החוצה ואת לוי החוצה ולשים במקומם את מנשה ואת אפרים כדי שיהיה 12? כדי להסביר את הדברים, אני רוצה ברשותכם רבותיי, בואו נעשה סקירה קצרה. אור החיים לא כותב אותה, אבל בואו נרד לדברים שלו וננסה קצת לדשדש ולהתבונן ביסוד מאוד מאוד מעניין. בעזרת השם, עוד 9 חודשים יהיה חג הסוכות. לא הרבה זמן. 9 חודשים יהיה חג הסוכות. חג הסוכות, נסתבינו, בסוכות ישבו 7 ימים. במסגרת חג הסוכות, אנחנו מזמינים לסוכה שלנו 7 אושפיזין. האושפיזין הללו, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אתם יכולים להסביר לי למה זה לא לפי סדר הכרונולוגי של הלידה? היה צריך להיות אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון, דוד. ויש כאלה שכך גורסים. אבל תפתחו את רוב הסידורים, תפתחו את רוב הקישוטים שיש בסוכה, יוסף מגיע לפני דוד. תשאל, למה הוא מופיע באמת לפני דוד? למה הוא לא מופיע אחרי יעקב אבינו? התשובה לכך היא פשוטה. כי סדר האושפיזין מורכב לפי סדר הספירות. סדר הספירות לא צריך להגיע הרבה זמן, זה לא 9 חודשים, אין לנו כבר הרבה זמן. יש לנו בסך הכל עוד 4 חודשים, יהיה פסח. אחרי 4 חודשים של פסח כבר התחילו לאפות מצות. אז אמילא, כבר אפשר לדבר על פסח. מיד אחרי שמעלים את הסופגניות, מורידים את המצות. נו, במצה ספירת העומר, שאומרים מיד למחרת חג הפסח, אומרים מה שפגמתי בספירה, איזה ספירות? זה מתחיל בחסד, עובר לגבורה, משם לתפארת, נצח, הוד, יסוד מלכות. בקיצור, זה נקרא בפי רבותינו חגת נהים. זה השם של הספירות הללו, חגת נהים. בחגת נהים הספירה השישית היא יוסף. אם ככה אומרים רבותינו, האושפיזין מכוונים כנגד הספירות של ספירת העומר. שוב נשאלת השאלה, אז למה בספירות לא מופיע יוסף בתור ספירה רביעית? למה הוא דווקא הספירה השישית? טוב, למדנו שיוסף הוא ספירה 6, באושפיזין הוא השישי. רבותיי, למה לא מגיע להכניס לאושפיזין גם שיבוא יששכר לביקור? מה רע? יששכר לא מגיע לו שיגיע לאושפיזין? לא. יששכר לא, יהודה לא, זבולון לא, לא ראובן ולא שמעון ולא לוי. אף אחד לא נכנס. אז תגיד, לוי מיוצג על ידי אהרון, יהודה מיוצג על ידי דוד. נו, אבל בסדר, תכניס את יששכר. לא,
רק יוסף הוא המייצג. בספירות, שבע ספירות, יסוד, יוסף הצדיק. לא מגיע משהו שיש שכר, לא. רק יוסף מייצג. רבותיי, בואו נלמד מדרש. ויקרא רבה, פרשה למד. אומרים חזל במדרש, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עשבות וערבי נחל. אומרים חזל, ארבעת המינים, אתה יודע כנגד מה? כנגד ארבעת האבות. אתה לוקח ארבעת המינים, אתה מחזיק את ארבעת האבות. יש לנו ארבע אבות? שלושה. מאיפה אתה יודע שיש שלושה? כי עוד מעט בפסח, מה נשאיר בסיום הסדר? שלושה אבות, אז אתה יודע, ארבע יש לנו אמאות. אין אבות, אלא שלושה. אברהם אבינו כנגד אתרוג, שנאמר פרי עץ הדר, ונאמר אברהם זקן בא בימים, ונאמר והדרת פני זקן, אז האתרוג כנגד אברהם אבינו. יצחק אבינו כנגד, מה? כנגד הלולב. למה הוא כנגד הלולב? שנאמר כפות מרים, את מי כפתו על המזבח? יצחק אבינו. הרבה, הדסים הזה, ענף עצבות, ענף עצבות הרבה עלים. ממי יש הרבה ילדים? יעקב אבינו. ערבה וערבי נחל, כנגד מי? כנגד מי? יוסף. ערבה כנגד יוסף. למה כנגד יוסף? למה לא תכניס את זבולון? מה קרה? ערבי נחל. יוסף שייך לנחל יותר מאשר זבולון שייך לנחל. עד הרבה, שייך לזבולון או לחוף ימים משכון. מגיע לו יותר ערבות. ולמה ערבה דומה ליוסף? פשוט מאוד. כמו שערבה היא הראשונה להיות כמלה מכל ארבעת המינים, אם תשים אותם על השולחן, מי הראשון שמתייבש? ערבה, הראשונה שמתייבשת. מי מהשבטים מת ראשון? יוסף הצדיק, שנאמר, פרשת השבוע. איך מסתיים את הפרשה? יוסף מת בגיל 110 שנים, חזל, הוא מת ראשון לכולם. מי מת אחרון? שבט לוי, 137 שנים. יוצא שהראשון שמת היה יוסף, לכן ערבה כנגדו. אברהם, יצחק, יעקב, יוסף. ברוך השם. רבותיי. מי? יפה, זה פירוש שלך. בסדר, יפה מאוד. רבותיי, אם אלה, אבל המדרש אומר לפי שהוא מת לפני כולם, על פי חיישה כל עמי. יפה, מתאים הדבר. רבותיי, כמה תפילות יש לנו? שלוש תפילות. אומרים חז"ל, גמרא, מסכת ברכות, תפילות אבות תקנו. שחרית תיקן, אברהם. מנחה תיקן, יצחק. ערבית תיקן, יעקב. נו, איפה יוסף? מוסף. מוסף של שבת הוא כנגד יוסף. מוסף של שבת. מה שייך ליוסף עם מוסף? א' כל מוסף ויוסף, זה נשמע אותו דבר, לא? אומר הספר, פרי צדיק. לרבי צדוק הכהן מלובלין, בעת בשגר, א' מול ת' ב' מול ר' מול ש' ג' מול ר' ד' מול ק', תלך ככה, תגיע עד י' ומם, י' ומם מול השני. אם י' ומם מול השני בעת בשגר, אז יוצא שאתה מוציא את המם ממוסף, אתה מכניס את היו"ד של יוסף. למה מוסף שייך ליוסף? א' כל, בגלל שמוסף שייך בכלל לצאצאיה של רחל אמנו. ואיפה אנחנו יודעים? שמוסף של ראש חודש, איך אנחנו מתחילים את מוסף של ראש חודש? ראשי חודשים לעמך נתת, ראשי חודשים לעמך, ראשי תיבות רחל. אז ראש חודש שייך לרחל, שבת שייך אליה. למה? כי לפני כמה שבועות דיברנו שהראשון ששמר את השבת עד שלא ניתנה, מי שמר אותה? מהשבטים. מי זה היה? יוסף, שנאמר וטבוח טבח. ואכן, אומרים חז"ל, אין ואכן, אלא שבת, שנאמר והכינו את אשר יביאו. אז אם ככה, מוסף של שבת שייך ליוסף. אם ככה, בסייעתא דשמיא יש לנו כאן שלושה חיבורים. יוסף נכנס גם לתוך העניין של האבות, בתפילות שלוש תפילות. אומר אספסמס, ג' אותיות, ג' אבות, שבכוח כל אחד מהם עיר מיוחד, אור מיוחד. ויש להם ג' תפילות בכל יום. ובשבת קודש ד' תפילות, בחינת מוסף, השתתפותו של יוסף הצדיק עם האבות. ספסמס מפורש, יש עוד ספסמס, פרשת וישב, הנה בחול יש ג' תפילות, שהוא חיבור בית עולמות, ובשבת יש מוסף, והוא בחינת יוסף הצדיק, שבשבת מתגלה הנהגה עליונה למעלה מהטבע. טוב, רבותיי, בוא נלך עוד שלב אחד. הכהן הגדול היה נושא על החזה שלו
את אבני החושן. אבני החושן היו 12 במספר. אודם, פיתדה, ברקת, נופך, ספיר ויהלום, לשם, שבו והחלמה, תרשיש, שוהם ויושפה. על כל אחד מהאבנים היה כתוב שם של שבט, ראובן, שמעון, לוי. אבל על כל אבן הייתה כתובה אות אחת, על כל אבן היו 6 אותיות. כי בנימין הוא היה ב6 אותיות מלאות, אצל בנימין אין מה להוסיף כלום. כל אחד מהשבטים האחרים אתה יכול להוסיף. מה הוסיפו עליהם? אברהם, יצחק, מה הבעיה בזבולון? לא, אין שם שני ואבים. אין שני ואבים. אברהם, יצחק, יעקב, שבטי ישורון. איך הכניסו? הכניסו אברהם, הכניסו ראובן, יש 5 אותיות, מה מוסיפים? א' של אברהם. שמעון יש לו 5 אותיות, מוסיפים ב' של אברהם. לוי יש לו 3 אותיות, מחטיפים רהם. רי שיש מן, וככה זה הולך. למה? כי היה חסר לשבטים, גם זה פרשת שבוע. לשבטים חסרים 4 אותיות. איזה אותיות חסר לשבטים? ח' וט', וקוף, וצדיק. 4 אותיות, הרי יעקב רצה לגלות להם את הקץ, והוא אמר שהוא רואה שאין להם את האות קוף וצדיק, שמה יש בכם ח', אמרו לו גם חתן, אז אין לו ח' ולא קוף וצדיק. דרך אגב, ח', על פי מה שכתוב כאן בחז"ל, כותבים ח' וט' בלי א'. ח' וט' זה בלי א', כך כתוב. ממילא מפורש. על זה גם יש עוד ראיה, כתוב שלא אוכלים אגוזים בראש השנה. למה? כי אגוז בגימטריה ח', איך זה בגימטריה ח', כמה זה בגימטריה אגוז? כמה זה אגוז? 17. אם אגוז ב-17, אז אתה מבין שיש לך 17, זה בלי א'. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, שימו לב, מה הולך כאן? אומר אין להם חטא, אין להם קץ, אז מה צריך? חייבים את האותיות האלה. אז יצחק אבינו מספק לנו 3 אותיות. ויצחק יש לך גם חטא וגם צדיק וגם קוף, מה חסר לנו? האות היחידה שחסרה, תת, איפה היא נמצאת? שבטי ישורון, האות תת ושבטי יש לנו תת. טוב, פעם דיברנו על זה בהרחבה, אני לא רוצה לחזור על הדברים, דיברנו על יוסף הצדיק, שהוא אמר לו שהאותיות הון לא יהיו אצלו. למי שזוכר, דיברנו על זה לפני כמה זמן. יאבד הון. טוב, רבותיי, בואו נתקדם הלאה. חוץ מאבני החושן, היה לכהן הגדול על הכתפיים 2 אבנים. איך קראו לאבנים האלה? אבני האפוד. ממה היו עשויים אבני האפוד? מאבן, שאיך קוראים לאבן הזאת? אני מקריא את הפסוק. ולקחת את 2 אבני השוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל. 6 משמותם על האבן האחד ואת שמות 6 הנותרים על האבן השנית כתולדותם. ושמת את 2 האבנים על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל. אז איזה אבן היו שמים על הכתפיים? שוהם. איזה אבן שוהם? למי שייכת? ודאי שיוסף. הטור האחרון מה הוא? תרשיש, שוהם ויושפה. אז השוהם שייך ליוסף, ויושפה למי שייך? בנימין. אם ככה יוצא שהאבן שמרכזת 6 משמותם של עם ישראל על כתף אחד ו6 משמותם על הכתף השני, מי הם האבנים האלה? האבנים האלה שייכים ליוסף. שואל אספסמס, מה פתאום ליוסף? למה בחר הקדוש ברוך הוא שהאבן הזאת תהיה של יוסף? מביא הספר רץ קצבי, הוא מביא מה שכתוב בספסמס, פרשת תצווה. באפוד היו אבני שוהם בלבד, הוא אבנו של יוסף, כי יוסף הוא בחינת זיכרון. ואבנים היו לזיכרון השבטים לפני הבורא יתברך, ובחושן היה כל שבט ושבט בפרט, ובאפוד שהוא למעלה על כתפיו היו כלל השבטים. ואיזה אבן? האבן שנקראת שוהם, והיא אבנו של יוסף. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, ובזה להתחיל לסגור קצוות. ישנה גמרא,
אולי קודם כל נקדים את בעל הטורים במקום. על הפסוק המלאך הגואל אותי מכל רע, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, כותב בעל הטורים שתיים במסורת. שתיים בכל התנ"ך מופיע המילה ויקרא. ויקרא בהם שמי, ויקרא שמו בישראל. פסוק שמופיע במגילת רות. לומר, מביא כאן בעל הטורים, שכל שבטי ישראל יקראו על שם יוסף. פירוש הדבר, כל השבטים נקראים על שמו של יוסף הצדיק, שנאמר, תהילים ע"ז, גאלת בזרוע עמך בני יעקב ויוסף סלע. אומר רק בעל הטורים, כל שבטי ישראל נקראים על שם יוסף. רבותיי, אם ככה בוא נלמד גמרא. גמרא, מסכת ברכות, דף נ"ה. אומרת הגמרא, הימן דאיל במטה ודחיל מעין הבישה. אחד מגיע לעיר, הוא פוחד שיקנעו בו. מה הוא עושה? אומרת הגמרא, לוקח את האגודל שלו, מכניס ככה, ככה, הכל בסדר. מה הוא אומר? אומר כך, ולי מהכי, ענה פלוני בן פלוני, יחזקאל בן אלכסנדר, מזרה דיוסף קעתינה. אני מצאצאים של יוסף שנאמר, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, תגיד ענה מזרה דיוסף קעתינה, לא שאלת בעין הבישה. ברוך השם נפלא. הוא פחד שיקנו בו, יגיד את זה. שמעתי דבר יפה מאוד. הגיע אחד למרן הגאון רבן לייב שטיימן, שיהיה בריא. לפני שנים, הוא חולה מכוניות האיש הזה. יש לו הובי, יש כל אחד, יש לו איזה שיגעון. הוא יש לו שיגעון, הוא חייב לקנות מכונית חדשה כל שנה. מה לעשות, כל אחד עם המחלות שלו. הוא, זה המחלה שלו, מכוניות, כל שנה מכונית חדשה. גומר את השנה, מכונית חדשה. בן פורת יוסף, שלא תחשבו איזה סוברו. בן פורת היוסף, כל אחד מכונית כזאת, 600-700 אלף שקל. פעם זה BMW, פעם זה מרצדס, פעם זה לקסיס, בקיצור, פעם זה גבוה, פעם זה נמוך, הוא כל פעם מגוון. קיצר, יום אחד הוא החליט שהוא קונה איזה מכונית, אני לא יודע איזה משהו, מפוצץ, הוא הולך, רולס רויס, קיצור, הוא הולך לקנות מכונית רולס רויס, אני רואה שאתה בקיא בדברים האלה. בקיצור, הלך לקנות מכונית טובה, חוזר הביתה לאשתו, אומר שמי, מצאתי אוטו, משהו, פעם. אומרת אשתו, אני לא מוכנה שתקנה אותו, לא מוכנה. למה? מה קרה? פחדת מעין הרע, לא הולך לנו פה, לא... עין הרע, נכנס בנו עין הרע. אומר, מה באמת עין הרע? בבני ברק לא קופץ עין הרע. אומר, קופץ בבני ברק, קופץ, לא קופץ, כן, תלך לרב שטיימן, אם הוא ירשה לך לקנות, תקנה. טוב. נו, לך תשאל שאלה כזאת את מרן שר התורה, הרב שטיימן שליטה, המקרר שלו מקרר מ-1914, מכונית 2016. טוב. נכנס אליו הביתה, מחכה בתור, אומר, כבוד הרב, יש לי חולשה, אני רגיל לקנות מכוניות חדשות וזה. נו, מה, שטיימן, נו, אז תקנה, שלך בהצלחה. הוא אומר, כן, אבל אשתי פוחדת מעין הרע. עין הרע? הוא אומר, למה שלך עין הרע? הוא אומר, אנשים יקנו, זה מכונית יקרה, זה 600 אלף שקל, שבא. אומר, שטיימן, תגיד, אתה יודע נושן מזיקים? נושן מזיקים בשס, אתה יודע? הוא אומר, לא, לא. זרוי מועד? הוא אומר לו, קודשים טיירס? הוא אומר לו, לא, נו, אז מי יקנה בך? אתה לא יודע שום דבר, מי יקנה בך? על פחחות? מי מקנה אותך על פחחות? הוא אומר, מי מקנה על פחחות? היית יודע את כל השאר, אז אני מבין, מקנים בך, מה? קנאת סופרים, תרבה חוכמה, מי מקנה לך? BMW? מי מקנה ב-BMW? טוב, מושגים של יהודים גדולים. אדם נכנס לעיר, פחד, יתפוס את העין הרע. מה הוא אומר? ענה מזרה דיוסף קעתינה. שואל המהרש"ו שם מסכת ברכות, הוא לא מבין. אתה יכול להגיד ענה מזרה דיוסף קעתינה? למה אתה משקר? אתה מיוסף? אולי אתה מזבולון? מה אתה אומר? ענה מזרה, בדקת? ומה עושה אחד שהוא כהן? הוא כהן מפחד מהחינך. ענה מזרה דיוסף, אתה לא מזרה, אתה מזרה דיוסף, מה אתה אומר הבוחר, מה אתה מברך? תגיד מחר בוקר תרד. אתה לא, אתה אומר אתה כהן, ואומר ענה מזרה, אתה לא מזרה של יוסף. שואל, אחידה, אתה מאיך זה כשקרה? אומר לנו המהרש"ו, אמנם רבי יוחנן גם אמר ככה. בגמרא, בברכות דף כ', אומרת הגמרא, שרבי יוחנן ישב על פתח שערי תפילה,
וחיכה שנשים תצאנה מבתי התפילה, תסתכלו עליו, למה? כדי שיוולדו להם בנים יפים כמותו. אמרו לו, מה, אתה לא מפחד מעין הרע? אמר להם, ענה מזרד יוסף קעתינה, זה לא שאלת בין אבישה. הוא יפה שאם הוא באמת בדק, הוא בדק שהוא שייך לזרו של יוסף, באמת לא שאלת בין אבישה. בספר מגדים חדשים, הוא מביא על זה ראיות על גבי ראיות, ששייך, רבי יוחנן שייך ליוסף. יוסף הצדיק היה מלך 80 שנה, ורבי יוחנן היה ראש ישיבה 80 שנה. וכך הוא מביא רשימה שלמה של הגבלות זו בזו אחד בשני. אם ככה הוא אומר, לא רק זה, יש גמרא מאוד מעניינת, מסכת גיטין, עוד מעט תגיעו לזה בדף היום, מדף למדלת. אומרת הגמרא, מגיעים לעיר שאחד שקוראים לו יוסף, ואנשים קוראים לו יוחנן. אחד קוראים לו יוחנן, ואנשים קוראים לו יוסף. שואל הספר מגדים חדשים, למה הגמרא לא אומרת? אחד קוראים לו אלכסנדר, ואנשים קוראים לו עקיבא. עקיבא, ואנשים קוראים לו זושה. מה הגמרא בחרה? שני דוגמאות. אדם קוראים לו יוסף, וקוראים לו יוחנן, יוחנן יוסף. פשוט מאוד. כי יוחנן ויוסף יש נקודת חיבור. למה? כי רבי יוחנן מזרה דיוסף קעתינה. אומרים יוסף, יוחנן, יוחנן, יוסף. מתרטים שניהם ביחד. נו, אז הכל מסתדר. אז איך נתן לך להגיד, ענה מזרה דיוסף קעתינה? אומר המהרש"ו, תשובה אחת שהלחש הוא כן. יש לחש. הלחש זה לא שאתה מכריז, אני שייך ליוסף. לא! יש לחש שאתה מפחד מעין הרע, אז הלחש הזה מה הוא? הלחש הוא שאתה אומר, ענה מזרה דיוסף קעתינה, מזה אתה מסלק את העין הרע. אינמי אומר המהרש"ו במקום, אתה יודע למה? שכל ישראל נקראו על שם יוסף. שנאמר נוהג כצון יוסף. אומר המהרש"ו, פירוש הדבר שכל כלל ישראל נקראים השם יוסף. אומר היעבד שמה, דכתיב גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע. יוצא שעם ישראל נקראים השם יוסף? למה? למה עם ישראל נקראים השם יוסף? רבותיי, אני לא הולך להביא את כל המפרשים. אי אפשר. בזמן הקצר הזה להביא את כל המפרשים. אבל דבר או שתי דברים אני כן רוצה להביא. בא אור החיים הקדוש פרשת השבוע וכותב דבר פצצה. אומר אור החיים הקדוש, אתה יודע? יעקב הלך והכניס את מנשה ואת אפרים לתוך השבטים. מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. איך אתה יכול לקחת נכד ולהכניס את הנכד לתוך מניין השבטים? איך? מי נתן לך סמכות לתת להם חלק במניין השבטים? אז אם היית אתה מוליד אותם, אתה מוליד אותם, אתה יכול להוציא אחד, להכניס שני. זה לא שלך, זה נכדים שלך. הם באים מכוחך. מה אתה הולך ומכניס אותם לתוך השבטים? הם הרי נכדים, לא בנים. לא מצאנו שנכד נקרא בשם שבט. כותב אור החיים הקדוש, דבר נפלא. דע לך, יעקב אבינו לא סתם רומם אותם לדרגת שבטים. לפני שהוא רומם אותם לדרגת שבטים, הוא רומם את יוסף לדרגה של אב. קודם כל הוא עשה את יוסף לאבא, זאת אומרת שיש אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, ואם הוא אבא, אז מה התוצאה של הילדים שלו? הם בנים. אם הם בנים אפשר להכניס אותם לשבטים. אומר האור החיים הקדוש, אני אקריא את הדברים שלו בפנים. הוא מתחיל בהתחלה כי יוסף בחינת נפש יעקב, והוא שרמז הכתוב באומרו אלה תודות יעקב יוסף, והוא אומרו בני יעקב יוסף סלע, ועל פי הקדמה זו התיישבו כל הדקדוקים, כי יוסף הוא בחינת יעקב ובמדרגת אב לשבטים יקרא, כרשום באומרו בני יעקב ויוסף סלע. ולכן אומר החיים הקדוש, וכפי זה שאמר הקדוש ברוך הוא ליעקב שיצאו מנו עוד בנים, זה יעקב וזה יוסף, ולזה לא הלביש הנבואה בשאר בניו, ולזה דקדק לומר, ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, לי הם, פירוש הדבר במדרגת בני יעקב, לא במדרגת אב. ולזה הוסיף לבאר ואמר כראובן ושמעון יהיו לי, ומעתה יוסף הוא במדרגת אב כיעקב אבינו. אומר לנו האור החיים הקדוש גילוי עצום, דע לך, אמנם הוא הכניס את מנשה ואת אפרים, אבל יוסף עלה בדרגה. יוסף נחשב מבחינת אב. אם יוסף נחשב מבחינת אב, רבותיי, הכל מובן. אתה הולך ולוקח את האושפיזין. מה פתאום יוסף נכנס?
מכל השבטים יוסף נכנס, למה? מה התשובה? כי הוא שייך לאב. שאתה למה בספירות הוא נמצא? כי הוא בחינה של אב. אתה לוקח ארבע מינים, אתה מחבר אותם יחד. את רוק זה אברהם, לולב זה יצחק, כפות מי שיש לך הדסים יעקב. מה אתה מכניס את הערבה? מה נכנס את הערבה? מה עושה כאן הערבה? הוא כנגד יוסף. מה נכנס יוסף? יוסף בחינת אב. אתה בא ואתה אומר, הרבנים של האפוד של יוסף. למה של יוסף? למה לא תיקח מסבולון? כי ליוסף יש בחינה של אב. ומילה תבין טוב מאוד. בשעה שיוסף נחשב האב, לכן לוקחים את הבנים שלו ומכניסים אותו בעניין השבטים, כי הוא חלק מהאב. אם הוא אבא, כמו שאתה אומר אלוקינו ולוקי אבותינו, לגבי אברהם, יצחק ויעקב, אתה יכול לומר בשעה שאתה פוחד מעין הרע, ענה מזרה די יוסף כעתינה. למה אתה אומר ענה מזרה די יוסף? הוא האבא שלך, הוא האבא שלי, ודאי שהוא אבא שלי. למה? כי הוא יתרומם לדרגה של אב. אם ככה יוצא שהאב, יוסף יש לו בחינה ממוצעת בין אב לבין שבט. היות ורומם אותו לדרגה של אב, ממילא אפשר להבין למה הבנים שלו נכנסים למניין השבטים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר הספר מממקים, ובזה נסיים. אם יוסף נחשב אבא, ממילא תבין למה בשעה שהתורה מסיימת ספרן של אבות, הפסוק האחרון מהו? על יוסף הצדיק. שאנו יוסף הצדיק, זה הרי ספרן של אבות. אם זה ספרן של בנים, אז זה פרשת שבוע הבא. שם התורה צריכה לכתוב. וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, וימת יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו וישם בארון במצרים. שאנו החומש הזה זה ספרם של אבות, לא ספרם של בנים. מה עושה כאן יוסף? התשובה פשוטה מאוד. כי הספר הזה ספרם של אבות, היחידי שיכול להיכנס לספרם של אבות, מי הוא? יוסף הצדיק. לכן איתו אנחנו מסיימים, כי זה הגילוי שגילה יעקב אבינו בפרשה הזאת, שהוא מעניק לבן שלו מעמד של אבות, ממילא הנכדים שלו הופכים להיות בנים. סיימנו בעזרת השם רק עוד במשפט אחד של השלה הקדוש, ובזה נוכל להתפזר. אומר השלה הקדוש, בשעה שיעקב אבינו ביקש לגלות את הקץ, הסתלקה ממנו שכינה. אמר יעקב אבינו, שמה יש בכם פסול? שמה חס וחלילה יש בכם פסול? כמו אברהם אבינו שיצא ממנו ישמעאל, כמו יצחק יצא ממנו עשיו, אולי גם ממני יש מישהו כזה? מיד פתחו כולם ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. פתח יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כותב השלה הקדוש בספרו נוהג כצאן יוסף, שני לוחות הברית, מאמר נוהג כצאן יוסף. אומר השלה הקדוש, למי הם אומרים שמע ישראל? למי הם אומרים? לקדוש ברוך הוא. למי הם אומרים? יעקב אבינו, שמע ישראל, אתה אבא. איך מותר להם להגיד ישראל? עוד שאלה. אם זה השם שלו, אתה קורא אותם, שמע אבא, מה אתה אומר לו שמע ישראל? טוב. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה הם אומרים לו? אנחנו אין לנו שום דבר אחר, מאמינים אך ורק בקדוש ברוך הוא. השם אלוקינו, השם אחד. אומר השלה הקדוש, אחד, זה יעקב אבינו. שמע ישראל, השם אלוקינו, אנחנו מקבלים אחד, הוא הקדוש ברוך הוא. חטא שבע רקיעים והארץ. ארבע, דלת, ארבע רוחות השמיים. אומר השלה הקדוש, הם פונים ליעקב, אומר לו, שמע ישראל, תשמע יעקב אינו, השם אלוקינו השם. אין לנו שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אבל אתה, כמו שהקדוש ברוך הוא אחד, שבע רקיעים והארץ וארבע רוחות השמיים, גם אתה יעקב אינו מחולק מאותו שורש של אחד. למה? יעקב אחד, ממנו יצאו חטא וארבע. חטא בני גבירה, שש מלאה ושתיים מרחל, ביחד שמונה. מבלהה וזלפה יצאו ארבע. שמע ישראל, יעקב אבינו, השם אלוקינו השם אחד, באותו מהות גם אתה שייך לאותו שורש. למה? כי אתה אחד וממך יצאו 12. על פי איזה חלוקה? חטא של בני הגבירה וארבע של בני השפחות. אומר השלה הקדוש ויוסף אותו דבר. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לפי שהיה יוסף מן החטא, הוא שייך לבני הגבירה, אבל עם מי הוא מסתובב? עם בני השפחות, שנאמר, והוא נער
הם בני בלהה והם בני זלפה. יוצא שיעקב שהוא אחד שיוצאים מנו 8 ו-4, מגיע יוסף שהוא ההמשך של האבות, הוא יוצא מן החטא ומתחבר אל הארבע, גם הוא במהות של אחד. יוצא שמעלתו של יוסף הצדיק, באלה תולדות יעקב יוסף, כי מה שהמהות של יוסף שהתרומם בפרשה הזאת לדרגה של אב, וממילא בניו נכנסו למעמד של בנים, ממילא נבין שאם הוא אבא, אז שחרית כנגד אברהם, מנחה כנגד יצחק, ערבית כנגד יעקב, ומוסף כנגד יוסף, כי קיבל יעקב אבינו, נתן לו מעמד של אב. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, שזכות יעקב אבינו וזכותו של יוסף הצדיק יעדנו לנו להתברך בכל מילי דמיתיו.